צווחים דף חפוו, מתחילים בעזרת השם, דף חפי עמוד ב', 9 שורות מלמטה. דרך כלל כשאומרים, יש לבהמה מום, מתכוונים לומר שהבהמה בחיים, וחסר לה אוזן, קיצצו לה את האף, זה הכוונה מום. אבל אחרי השחיטה של הבהמה, מעניין את מישהו אם יש לבהמה מום או אין לה מום, אבל זהו שכן. בבית המקדש, גם אחרי שחיטת הקורבן, בשעת קבלת הדם, או אולי אפילו אחר כך, יש משמעות מיוחדת שהבהמה תהיה תמימה בלי מום. אמנם שחוטה, אמנם בלי חיים, אבל שלמה. שהאוזניים יהיו במקום, שלמים, שהאף יהיה באמצע הפנים, שתהיה תמימה ושלמה בלי מום. וזה מה שכאן הגמרא אומרת, אמר רבי זיירא, אמר רב, הצורם אוזן הפר ואחר כך קיבל דמו, פסול. מה קורה אם שחטו את הקורבן ולפני קבלת הדם הספיקו לקחת איזה מספריים ולגזור לבהמה את האוזן גם על הדרך. ואחר כך באים לקבל את הדם ממקום השחיטה. בא רבי זיירא ואומר, הקבלה הזאת פסולה. כי בקבלת הדם, בזמן קבלת הדם, הבהמה צריכה להיות בלי מום. וכאן כשיש לו איזשהו חטח באוזן, עד הסחוס, לא רק בבשר, אלא גם בתוך הסחוס, זה פוסל את הקורבן. שנאמר ולקח מדם הפר, כתוב עם ה' הידיעה, פר שהיה כבר. דיינו, זה צריך להיות הפר שהיה כבר, כמו שהיה בזמן השחיטה, ככה צריך גם להיות בזמן הקבלה, בלי מום. אומרת הגמרא, אשכחן קודשי קודשים. פסוק הזה מדבר על פר של הכהן הגדול. זה קודשי קודשים, זה קורבן חטאת. זה מהקורבנות היותר חמורים, שצריך לאכול את הקורבן דווקא בתוך העזרה. אפשר לאכול את זה רק לזכרי כהונה. זה מהקבוצה החמורה יותר של הקורבנות. קודשים קלים מנהלן, מאיפה נלמד שגם כששוחטים בהמה של קודשים קלים, כמו קורבן שלמים, שאפשר לאכול את הקורבן בכל ירושלים, מאיפה נלמד שגם שם, אם עשו מום לבהמה אחרי השחיטה, לפני קבלת הדם, זה יהיה פסול. תניה, אמר רבה, תניה, שא תמים זכר בן שנה. הפסוק מדבר לגבי קורבן פסח, שכמו שאנחנו יודעים, קורבן פסח זה קודשים קלים, זה נאכל בכל ירושלים, בכל עם ישראל. בקורבן פסח כתוב שעשה, הכבש צריך להיות תמים, בלי מום. מה עוד? זכר, לא נקבה. בן שנה, בשנתו הראשונה. שיהיה תמים ובן שנה, צריך להיות בשעת שחיטה. כי לפני כן כתוב, תחוסו על השה. זה מלשון שחיטה, כמו שבארמית אומרים, כוס לי תלה זה, תשחוט לי בבקשה את התלה הזה. תחוסו זה לשון שחיטה. אז כתוב בפסוק, תחוסו על השה, זכר תמים בן שנה. כבש זכר תמים בן שנה. רואים שכל התנאים האלה צריכים להיות בזמן השחיטה, שהוא צריך גם להיות תמים בין היתר, בלי מום. אבל ממשיך רבה ושואל, בשעת שחיטה, בקבלה, בהולכה או בזריקה מיניים. איפה נלמד שגם אחרי השחיטה, בשעת קבלת הדם, שמקבלים את הדם של הבהמה, ואחר כך כשמוליכים את הדם אל המזבח, וגם כשזורקים את הדם, מאיפה נלמד שגם אז הקורבן חייב להיות תמים בלי מום? תלמוד לומר, יהיה. כתוב מיד אחר כך את המילה יהיה, זה מלשון הוויה. ההוויה צריכה להיות בכל העבודות של הקורבן, בכל העבודות המעכבות כפרה של הקורבן, הם צריכים להיות שהקורבן לא יהיה לו שום מום. כל הוויותיו לא יהיו אל הטעם ובין שנה. כל ההוויות, כל השאר העבודות גם צריכים להיות שהקורבן יהיה תמים בלי מום, והוא צריך להיות בשנתו הראשונה של החיים. אז אם כן, יוצא שלפי דעת רבי זיירא, לא מספיק שהשחיטה, בשעת השחיטה הקורבן היה תמים בלי מום, אלא גם בזמן קבלת הדם, הקורבן חייב להיות בלי מום. רבה לעומת זאת, לא לומד רק על קבלת הדם, אלא הוא לומד גם על הולכה וגם על זריקה, שכל העבודות צריכים להיות שהקורבן יהיה תמים בלי מום. ככה
למעשה יצא לנו, ונחדד את זה שוב. יש כאן למעשה ראיה שרבה מביא לרבי זרע, אבל הוא לקח את זה אפילו טיפה יותר רחוק. זאת אומרת, הוא רצה להביא ראיה לרב זרע, שגם בקודשים קלים, בשעת הקבלה צריך שהקורבן יהיה בלי מום, אבל למעשה הוא לקח את זה עוד קצת קדימה, שהוא הביא לימוד גם על ההולכה ועל הזריקה, שעל זה רב זרע לא דיבר. עכשיו הגמרא מביאה קושייה באמת על הנקודה הזאת של רבה, שהוא בא להוסיף את הולכה והזריקה, שלכאורה זה נראה שאז אין משמעות למום של הקורבן. שואלת הגמרא, איתי ויאביי. ביי הקשה קושייה לחברו הטוב וידידו רבה. יש לי בשבילך קושייה עצומה. רבי יהושע אומר, כל הזבחים שבתורה שנשתייר מהן כזית בשר או כזית חלב, זה כל מה שהשתייר מהקורבן. זאת אומרת, כל הבשר וכל החלב של הקורבן כבר איננו. או שהוא ישנו והוא עדיין קיים, אבל הוא נטמע. ומה נשאר סך הכל? רק כזית קטנה של בשר, חתיכה קטנה של בשר, או חתיכה קטנה של חלב, זה מה שנשאר מכל הבשר של הקורבן. אומר רבי יהושע, זורק את הדם. הדברים של רבי יהושע מדברים על הזריקת הדם. שאפילו שכל מה שנשאר מהבשר של הבהמה זה שרק כל כזית, אני לא מדבר איתך אם האף נמצא באמצע, או שהאוזניים נמצאים בשתי הצדדים, או שסך הכל צרם את האוזן שלו, דיינו רק חתך את האוזן. לא נשאר כלום מהבהמה, רק חתיכת כזית. אל דבר איתי עכשיו על מום. ובכל זאת אומר רבי יהושע שאפשר לעשות זריקת הדם. איך ייתכן כדבר הזה? מה יכול להיות שבהמה אין לה מום אבל נשאר ממנה רק כזית? הרי ודאי שזה לא יכול להיות, אלא יש בה כן מום, ובכל זאת אפשר לעשות זריקת הדם. אז על רב זרע באמת לא קשה, כי רב זרע לא דיבר על זריקה, הוא דיבר רק על קבלת הדם. אבל על רבה? אתה הרבה אומר שגם בשעת הזריקה הקורבן חייב להיות תמים בלי מום? הרי כאן אנחנו רואים שהקורבן יש בו כן מום, הרי נשאר ממנו רק הזית, מה זה מום? לא נשאר ממנו כמעט כלום. ובכל זאת רבי יהושע אומר שאפשר לעשות זריקת הדם. איזה קושייה ממש חזקה. אומרת הגמרא, בא באמת, איך קראו לו, אביי, ואמר לרבה, תשמע, לדעתי, תרגומה הבן שנה. אתה צריך לתרגם את ההלכה שלך, מה שאתה אומר, שגם בשעת זריקה חייב שהקורבן יהיה ראוי, זה רק לגבי זה שהוא צריך עדיין להיות בן שנה. שלא יעשה עדיין יום הולדת של גיל שנה, זאת אומרת, הוא צריך להיות בשנתו הראשונה. שואלת הגמרא, מה? על מה אתה מדבר, אביי? מה אתה בא ואתה רוצה להגיד לרבה? שקורבן, שבשעת השחיטה הוא עדיין היה בתוך שנתו הראשונה. בשעת קבלת הדם הוא עדיין היה בשנתו הראשונה. אבל צריך לשים לב, או אתה אומר לרבה, שים לב, תתרגם שגם בשעת זריקת הדם, הקורבן צריך להיות בתוך שנתו הראשונה, הוא צריך עדיין להיות בן שנה. מה, יכול להיות דבר כזה שלא בכלל? אם בשעת שחיטה הוא היה בן שנה, אז מה? תוך שעה הוא נהיה, הוא גדל בשנה, איך הוא קפץ פתאום להיות בן שנתו? בזמן הקצר הזה שבין השחיטה לבין זריקת הדם. הרי הקורבן ששוחטים אותו צריך באותו יום עד השקיעה גם לעשות זריקת הדם. אז מתי הוא יספיק להיות יותר מבן שנתו? אם בשעת שחיטה הוא היה בן שנתו עדיין בתוך שנה הראשונה של החיים שלו? זה מה שהגמרא פה עכשיו שואלת. ומעיקה מידי דבשעת שחיטה, ומעיקה מידי דבשעת שחיטה בין שנה ובשעת הולכה וזריקה בין שתיים? וכי יכול להיות דבר כזה שבשעת שחיטה הקורבן עדיין היה בתוך שנתו, ותוך שעה, שעתיים, עדיין באותו יום הוא קפץ להיות בין מעל שנה, בין יותר משנה? לא יכול להיות דבר כזה. אומרת הגמרא, למה לא יכול להיות דבר כזה? אמר רבה, זאת אומרת, שעות פוסלות בקודשים. מכאן אתה לומד שלגבי קורבן, היום הולדת זה לא יום הולדת, אלא זה יום ושעת הולדת. זאת אומרת, ברוב הדברים, בהרבה מהדברים, השנה נגמרת באותו היום. זאת אומרת, נאמר, הוא נולד בי"ד בניסן, שנה הבאה בי"ד בניסן הוא יהיה בן שנה. אבל לגבי קורבן, אנחנו לומדים מכאן שאנחנו לא מסתכלים רק על היום שהוא נולד,
הקורבן, הכבש נולד בי"ד ניסן. מזל טוב, מצא לעצמו זמן טוב ליום הולדת. י"ד בניסן. טוב, איזה שעה? נאמר בשעה 3 אחרי צהריים. בסדר גמור. שנה הבאה, בשעה 2 בצהריים, עשו את ה... זה עכשיו י"ד בניסן, שמו לו כתר של קורבן פסח לאותו כבש. הוא עדיין בתוך שנתו, כי עדיין הוא... אמנם שעכשיו זה י"ד ניסן, הוא אמור להיות כבר בן שנה, אבל מה אנחנו לומדים מכאן? שלא, הוא עדיין לא נהיה בן שנה, מכיוון שצריך לחכות לשעה שהוא נולד, הוא נולד בשעה 3. אז עד שעה 3 הוא עדיין בן בתוך שנתו הראשונה. שחטו אותו בשעה 2 בצהריים, בשעה 4 עשו זריקת דם. יוצא שהשחיטה הייתה בתוך שנתו, והזריקה כבר הייתה כשהוא היה מעל גיל שנה. ועל זה הסבור אביי, שבאמת הקורבן יהיה פסול. כי הזריקה צריכה להיעשות בשנתו הראשונה. שכתוב יהיה, זה כתוב מיד אחרי בן שנה. הוא חייב להישאר בן שנה גם בזמן, בכל הוויותיו, גם בזריקה, צריך שהקורבן יהיה בן שנתו. אבל באמת לגבי מום, אין בעיה שאחרי הקבלת הדם, נהיה מום לקורבן. מה כן אבל על כל פנים? למעשה הלימוד של רב זירא הוא עדיין מושלם בלי מה שהוסיף רבה. אחרי הכל רב זירא רק הביא לימוד לגבי קודשי קודשים שבשעת קבלת אדם הם צריכים להיות תמימים. אבל מאיפה באמת נלמד לקודשים קלים? אלא המפרשים מסבירים שברגע שהתורה גילתה לנו שבקודשי קודשים הקורבן חייב להיות גם בשעת הקבלה בלי מום אלא תמים, אין סיבה לחלק בין קודשי קודשים לבין קודשים קלים. וגם בקודשי קלים, קודשים קלים נגיד שהוא חייב להיות תמים בלי מום. רש"י קורא לזה כיוון דגלי גלי, מכיוון שהתורה גילתה לנו בקודשי קודשים, שגם בזמן הקבלה אסור שיהיה לקורבן מום. גלי, אז מגלה לנו שגם בזמן, גם בקודשים קלים, הקורבן צריך שיהיה בלי מום. אמר רבי עמי, אמר רבי אלעזר, מה קורה במקרה כזה שבאים לשחוט עכשיו קורבן, אבל חלק מהקורבן נמצא בתוך העזרה, אבל עם רגל אחת בחוץ. הבהמה מוציאה רגל אחת בחוץ, מחוץ לעזרה. היא בפנים ורגליה בחוץ. האם אפשר לשחוט ככה את הקורבן? הרי ההלכה היא שצריך לשחוט את הקורבן בתוך העזרה. אפילו קודשים קלים שלא חייבים לשחוט אותם דווקא בצפון העזרה, כמו קודשי קודשים ששחיטתם בצפון, אבל בתוך העזרה, כל הקורבנות חייבים להישחט בתוך העזרה בבית המקדש, בתוך החצר הגדולה של עד ההיכל. מה קורה אבל אם הבהמה הייתה כולה כמעט בתוך העזרה, ורגל אחד היא הייתה בחוץ, מחוץ לעזרה? אז על זה אומרת הגמרא, אם חתך ואחר כך שחט, אם הוא חתך את הרגל של הבהמה שיצא מחוץ לעזרה, ורק אחר כך הוא שחט את הבהמה, היא תהיה קשרה, כי בזמן השחיטה לא היה שום חלק בבהמה מחוץ לעזרה. תכף הגמרא תשאל, הרי יש פה מום, אם בהמה בלי רגל אתה לא יכול להקריב את הקורבן, אבל זה בהמשך. אבל אם שחט ואחר כך חתך, אם בשעת השחיטה הרגל של הבהמה הייתה מחוץ לעזרה, ורק אחרי שהוא שחט את הבהמה הוא חתך את הרגל שיצא החוצה מהעזרה, אז כל הקרבה תהיה פסולה. שואלת הגמרא, אבל קושייה עצומה, כמו שהערנו מיד תוך כדי, חתך ואחר כך שחט? אתה שומע מה אתה אומר? יש פה קורבן, אתה רוצה להקריב אותו, אז אתה לפני כן חותך לו את הרגל. אתה כבר שמת אותו כל כך הרבה זמן, בלשכה מיוחדת בבית המקדש, להשגיח עליו שאין בו שום מום, אפילו הקטן ביותר, מסתכל עם זכוכית מגדלת כל הזמן לראות אם אין איזה מום בקורבן, ופרח, רגע לפני שאתה שוחט, אתה חותך לו את כל הרגל? אז אם ככה יש לו מום, הוא פסול לקורבן, מה זאת אומרת? חתך ואחר כך שחט כשרה? בעל מום כמקריב. איך כזה שחיטה תהיה כשרה? זה הרי קורבן בעל מום, ואין לו רגל. אלא אומרת הגמרא, צריך להסביר אחרת את האמרה הזאת. אלא אימה חתך ואחר כך קיבל כשרה. בשעת השחיטה הבהמה הייתה לגמרי שלמה. הוא שחט את הבהמה.
אחר כך הוא חתך את הרגל שהייתה בחוץ, ואחרי שהוא חתך את הרגל הוא קיבל את הדם. אז הקורבן יהיה כשר, אז השחיטה תהיה כשרה. אבל אם קיבל ואחר כך חתך, פסולה. אבל אם קודם כל קיבלו את הדם של הבהמה, כשרגל אחת בחוץ, שחטו את הקורבן, הבהמה רגל אחת שלה הייתה מחוץ לעזרה. קיבלו את הדם, הרגל עדיין הייתה מחוץ לעזרה. ורק אחרי קבלת הדם חתכו את הרגל, מאוחר מדי. כי הרי ברגע שקיבלת את הדם, הרי התערבב בתוך הדם שיצא מהצוואר של הבהמה, גם הדם שהיה בתוך הרגל של הבהמה. והוא הרי נפסל בגלל שהוא יצא מחוץ לעזרה. אז יש פה עכשיו דם פסול בתוך המזרק, בתוך הכלי שרת. אז כל הקורבן עכשיו פסול. שואלת הגמרא, חתך ואחר כך קיבל כשרה? מה זאת אומרת? אם הוא חתך לפני קבלת הדם, וכי זה יהיה, העבודה תהיה כשרה? ואמר רב זירא, הצורם אוזן בפר, הצורם אוזן הפר ואחר כך קיבל דמו, פסול. הרי למדנו שאם גזר את האוזן של הפר אחרי השחיטה, לפני הקבלה, אז הקבלת הדם תהיה פסולה, כי בשעת הקבלה הבהמה צריכה להיות בלי מום. אז איך כאן אתה אומר שהוא חותך את הרגל של הבהמה ואחר כך מקבל את הדם, ועוד שהקורבן יהיה כשר? שנאמר, ולקח מדם הפר, פר שהיה כבר, שבשעת הלקיחה, בשעת קבלת הדם, צריך לקחת מדם הפר, שהפר צריך להיות באותו מצב כמו שהוא היה בזמן השחיטה, בלי מום. ואם יש בו מום, אפילו הקטן ביותר, שרק נחתך לו קצת מהאוזן, כבר יש לו לעשות קבלת הדם. אז פה אתה רוצה לחתוך את כל הרגל ועוד להגיד שעכשיו הקבלה תהיה כשרה? אומרת הגמרא, אמר רב חסדא, אמר רב אימי, חותך בעבר עד שמגיע לעצם. לא הכוונה שהוא קוטע לגמרי את הרגל. באמת אם הוא קוטע לגמרי את הרגל ולפני הקבלה, הקבלה תהיה פסולה. אלא מדובר שסך הכל עשה חתך עד העצם. והכלל במומים הוא שבמה, אפילו אם יש בחתך, היא לא הופכת להיות בעלת מום, עד שלא ממש חותכים את העצם. רק ברגע שפגעו בעצם, אז היא הופכת להיות בעלת מום. אבל במקרה שלנו, מדובר שחתכו רק את הבשר בלי העצם, אז אדם כבר לא יכול לעבור במקום החתך, בשביל שבזמן קבלת הדם ישפך גם דם מאותו רגל שהיה מחוץ לעזרה. אז אנחנו מקבלים מקבלת הדם רק את הדם שהיה בשאר הבהמה שהייתה בתוך העזרה. ומצד שני, כשאנחנו עושים קבלת הדם, למרות שניטרלנו את הדם של הרגל, הבהמה עדיין לא בעלת מום, ולכן אפשר להקריב את הקורבן הזה, אפשר לקבל את הדם ולעשות את שאר העבודות, והקרבה תהיה כשרה. מה עוד למדנו בדברי הגמרא פה? חתך ואחר כך, קיבל ואחר כך חתך, פסולה. מה קורה אם הבהמה הוציאה את הרגל מהעזרה ושחטו את הקורבן? אחרי ששחטו את הקורבן, קיבלו את הדם, ואחר כך חתכו את הרגל, אז הקבלת הדם תהיה פסולה. למה? כי יש לנו כאן בעיה. ברגע שאתה מקבל את הדם, חלק מהדם שנכנס לך בתוך הכלי שרת, זה מאותו דם שהיה ברגל שהיה מחוץ לעזרה. עכשיו, הדם הזה נפסל ביוצא, כי הוא יצא מבית המקדש, הוא יצא מהעזרה. אמנם הוא נמצא בחצר של בית המקדש, אבל הוא לא נמצא בתוך העזרה. ואם כן, זה נחשב פסול ביוצא. כיוון שזה פסול, נו, אז עכשיו, הדם שמגיע מאותה רגל הוא דם פסול. איך אפשר להקריב אותו בתור קורבן? אומרת הגמרא, מה נלמד מפה? שם התמינה, דם המובלה באיברים, דם הוא, וכי נלמד מכאן שכל זמן שהדם נמצא בתוך הרגל, הדם הזה נקרא באמת דם? כי יש דעה שסוברת שזה לא נקרא דם. כל זמן שהדם עדיין ספוג בתוך הרגל, עדיין נמצא בתוך הכלי הדם שברגל, עדיין אין לו שם של דם. אולי זה כמו מים באלמה. רק מתי שהאדם פרש מהגוף, אז יש לו שם של דם. אבל כאן כשאתה רואה שכשהרגל הייתה מחוץ לעזרה, ואתה עושה קבלת הדם, ומתערבב כאן גם כן דם שיצא מהרגל ההיא, אז זה נחשב דם פסול ביוצא. זאת אומרת שהדם נחשב דם גמור. זה נחשב דם שהיה מחוץ לעזרה. ואתה לא יכול לקבל אותו עכשיו בכלי שרת, כי הוא נפסל בזה שהוא יצא מהגבולות של העזרה. רגע, אבל יש לזה באמת שם דם?
רואים מכאן שכן. אומרת הגמרא, לא, זה לא ראיה. נכון שיש לנו דעה שסוברת שכל זמן שאדם ספוג בתוך כלי הדם של האיברים, זה עדיין נחשב חלק מהבשר, וזה לא, אין לו עדיין שם של דם. אז למה באמת יש לנו בעיה אם הרגל נמצאת מחוץ לעזרה בקבלת הדם שאנחנו מקבלים עכשיו מהבהמה, כשהרגל מחוברת לבהמה? אומרת הגמרא, דילמה משום שמנונית. ייתכן שהסיבה שאנחנו פוסלים את הקבלת הדם זה בגלל השומן שנמצא ברגל של הבהמה, שעכשיו עם הדם ביחד יוצא גם קצת מהשומן, וכשהוא נכנס בתוך הכלי שרת, הדם מעורב עם שומן, שבדרך כלל יוצא ביחד עם הדם, זה אמנם לא הרבה, אבל יוצא קצת מהשמנונית, אותה שמנונית ודאי שיש לה שם בשר. והבשר הזה הרי היה מהרגל שהייתה מחוץ לעזרה, ועכשיו כשהשומן מהרגל שהייתה מחוץ לעזרה, שהרי כל הרגל נפסלה ויוצא, אז כולל בזה גם השמנונית, אז ברגע שנכנסת לתוך הכלי שרת, אז הדם שנמצא פה בפנים, חלק ממנו יש בו גם את השמנונית הזו, שהיא נפסלה, אז זה פוסל גם את כל הדם שנמצא בתוך הכלי. אומרת הגמרא, מה, שם התמינה בשר קודשים קלים שיצא לפני זריקת דם פסול? מה, אתה רוצה להגיד שבשר של קודשים קלים, הרי קודשים קלים, חלק מהדברים, חלק מהמאפיינים שלו, שאפשר לאכול אותו בכל ירושלים. עכשיו, מה קורה אם בשעת השחיטה וקבלת הדם, אחד מהאיברים של הקורבן של הקודשים קלים היה מחוץ לעזרה? נו, מה כל כך נורא? הרי עוד מעט תוכל להוציא את כל הבשר כמעט מחוץ לעזרה. לא, אתה רואה מכאן שכל זמן שעדיין לא עשו קבלת הדם, אז אם יש אחד מהחלקים של הבשר שנמצא מחוץ לעזרה, זה פסול. מה, נלמד מפה שבשר קודשים קלים שיצא לפני זריקת דם, אפילו אחרי קבלת הדם, יצא לפני זריקת הדם, זה יהיה פסול? אומרת הגמרא, לא, לא חייב להיות. דילמה בקודשי קודשים, יכול להיות שהמקרה שמדברים כאן, שכשהרגל יצא מחוץ לעזרה, אז הקבלת הדם שנעשה, אם הרגל עדיין מחוברת לבהמה, הקבלת הדם תהיה פסולה, זה מכיוון שמדובר פה בקודשים קלים, בקודשי קודשים. קודשי קודשים, הרי אסור להוציא את הבשר מחוץ לעזרה. וכאן שהרגל הייתה מחוץ לעזרה והתערבב לנו השמנונית מהרגל בתוך הדם, אז הדם הזה כולו נפסל בגלל השמנונית הזאת שהיא פסולה. ולכן, במקרה של קודשי קודשים, שזה כולם מסכימים שברגע שהבשר יוצא מחוץ לעזרה, אז זה נפסל, אז במקרה הזה באמת השומן פוסל את כל הדם ועכשיו הקורבן יהיה פסול. בקודשים קלים אין לנו באמת הכרעה האם בשר שיוצא מעזרה נפסל או לא. אומרת הגמרא, תנו רבנן, קודשי קודשים שחיטתן בצפון. קורבנות בקבוצה מאוד מאוד חמורה של קודשי קודשים, שוחטים אותם בעזרה בצפון המזבח. אם זה קורבן חטאת או קורבן עולה, שהם הקורבנות שנקראים קודשי קודשים. וקיבול דמן, איפה צריך לקבל את הדם של הקודשי קודשים? גם זה בצפון, וגם הכלי שרת צריך גם להיות בצפון. בכלי שרת בצפון. מה קורה אם הכהן עומד בדרום, ממש ככה סמוך לאמצע העזרה, אבל לא נמצא בצד דרום, הוא יכול להושיט את היד להגיע לצד דרום של העזרה. עומד בדרום והושיט ידו לצפון ושחט, שחיטתו כשרה. הוא הושיט את היד, הוא היה באמצע, יש את אמצע העזרה, הוא עמד בצד הדרומי של האמצע, והושיט את ידו לצד הצפוני של האמצע, ושם הוא שחט את הקורבן, אז שחיטתו תהיה כשרה. זה דווקא לגבי השחיטה. לגבי הקבלה, לא. קיבל קבלתו פסולה. ההלכה היא שקבלת אדם צריכה להיות כשהכהן בעצמו נמצא בצד צפון של העזרה. לא מספיק שהוא מקבל בצד צפון. זה לגבי קודשי קודשים. קודשים קלים, או לפני כן, הכניס ראשו ורובו. מה קורה אם הכהן התכופף והכניס את ראשו ורובו לצד צפון ושם הוא קיבל את הדם? אז זה נחשב כאילו נכנס כולו. אז זה נחשב שהוא נכנס לגמרי לתוך הצד הצפוני של העזרה, ואז השחיטה שלו תהיה קשרה. מה קורה אם הבהמה אחרי השחיטה שחטו אותה בצד הצפון של העזרה והשחיטה היא בסדר גמור? רק מה, בהמה כששוחטים אותה מיד אחרי השחיטה היא ככה משתוללת, אמנם שזה רק רפלקסים, זה לא באמת שהיא משתוללת מדעת, זה סוג של דבר טבע שאחרי ששוחטים את הבהמה היא משתוללת, וברוב ההשתוללויות של הבהמה
היא יצאה מהצד הצפוני של העזרה לצד הדרומי וחזרה. זאת אומרת, החזרה לא כל כך משנה, אז זה יותר בקודשים קלים בהמשך. שם זה יהיה משנה אם היא חזרה, שם החידוש הוא שאפילו שהיא חזרה, נראה בהמשך שזה פסול. אבל פה, אפילו אם היא נשארה בחוץ, היא יצאה אחרי השחיטה ואחרי הקבלה, היא פשוט פרקסה ויצאה לצד הדרומי של העזרה, זה לא פוסל. אם שומעת הגמרא, פרקסה ויצאה לדרום וחזרה, כשרה. עד לכאן דיברנו על קודשי קודשים. מה לגבי קודשים קלים? קודשים קלים, שחיטתן בפנים. קודשים קלים, השחיטה שלה זה בפנים. מה שכתוב בפסוק, ושחטו פתח אוהל מועד. צריך לשחוט את הקורבן בתוך אוהל מועד. קודשים קלים צריך לשחוט בתוך העזרה. וקיבול דמן בכלי שרת בפנים. גם קבלת הדם צריך לעשות בכלי שרת בתוך העזרה. לא חייב להיות דווקא בצפון. זה יכול להיות בכל השטח של העזרה. אפשר לשחוט את הקורבן של קודשים קלים. אפשר לקבל את הדם של קורבן קודשים קלים. פה מה קורה לגבי המקרים שדיברנו לגבי קודשי קודשים? מעניין, זה יותר חמור. ותכף נראה גם למה. עמד בחוץ, מה קורה אם הכהן עמד מחוץ לעזרה והושיט את ידו והכניס ידו לפנים ושחט? במקרה הזה שחיטתו כשרה. בסדר, למה? כי השחיטה צריכה להיות בעזרה. הכהן לא חייב לעמוד בעזרה. כמו שכתוב בפסוק, ושחט את בן הבקר לפני השם, לומדים מזה דווקא בן הבקר צריך להיות בעזרה לפני השם, אבל הכהן לא חייב לעמוד לפני השם, הוא לא חייב לעמוד בתוך העזרה. אבל אם קיבל, אם קיבל זה כבר אחרת לגמרי, אז קבלתו תהיה פסולה. אם הוא קיבל את הדם, הכהן עומד מחוץ לעזרה ומקבל את הדם, שהדם נמצא, הקורבן נמצא בתוך העזרה, אבל הכהן עומד בחוץ ומקבל את הדם, אז זה יהיה פסול. למה? כי כתוב שם לעמוד לפני השם לשרת. לעמוד לפני השם לשרת. צריך שהכהן שמשרת יעמוד לפני השם בתוך העזרה. עכשיו, לגבי השחיטה אנחנו לא קוראים לזה לשרת, כיוון ששחיטה קשרה אפילו בזר. אבל קבלת הדם זה ממש נחשב שירות, זה ממש נחשב שעובד בבית המקדש. זהו, חייב לעמוד לפני השם, הוא צריך לעמוד בתוך העזרה בזמן שהוא מקבל את הדם גם של קודשים קלים. הכניס ראשו ורובו, זה לא עוזר. אם הכהן היה מחוץ לעזרה, אבל הוא התכופף, הכניס את ראשו ורובו לתוך העזרה, עדיין, אם הוא שחט, השחיטה שלו תהיה, אמנם השחיטה תהיה קשרה, כן, אבל הקבלה תהיה פסולה. כשחיטה הרי למדנו שגם אם הוא נמצא מחוץ לעזרה, העיקר שהבהמה נמצאת בעזרה זה קשר. אבל לגבי קבלת אדם שהכהן צריך להיות בתוך העזרה, אז אם הוא נמצא בחוץ והוא רק מתכופף ראשו ורובו לתוך העזרה, זה לא עוזר. הקבלה תהיה פסולה. עכשיו, מה קורה לגבי פרקסה ויצתה לחוץ? פרקסה ויצתה לחוץ, אם הקורבן, מיד אחרי השחיטה והקבלה, הבהמה ככה השתוללה ויצאה מחוץ לעזרה של בית המקדש, ואפילו אם היא אחר כך חזרה, פה החידוש, אפילו שהיא אחר כך חזרה, עדיין פסולה, מכיוון שהיא נפסלה בזה שהיא יצאה מחוץ לעזרה. שואלת הגמרא, שמה מן הבשר קודשים קלים שיצא לפני זריקת דמים פסולים? מה אכפת לך שהקורבן יצא מחוץ לעזרה? מה הבשר? הרי את הדם אתה כבר קיבלת כשהייתה בפנים. אחרי קבלת הדם, מה אכפת לך שהיא יוצאת מהעזרה? הרי תכף הולכים להוציא אותה בין אם היא תצא ובין אם לא. אפשר הרי לאכול את הבשר של הקורבן של קודשים קלים בכל ירושלים. אז מה אכפת לך שהיא יצאה? אומרת הגמרא, מה אתה לומד מכאן מכיוון שעדיין לא היה זריקת הדם, כבר לקחו את הדם מהקורבן, אבל עדיין לא זרקו אותו למזבח, אז עד זריקת הדם צריך לחכות עם הקורבן שיהיה בפנים בתוך העזרה, ואם הוא יצא אז כל הקורבן יהיה פסול? מה, שמה מינה בשר קודשים קלים שיצא לפני זריקת דמים פסולים? ככה אתה רוצה ללמוד מכאן בזה שרואים שאם הבהמה פרקסה ויצא מחוץ לעזרה, אז הקורבן יהיה פסול? אומרת הגמרא, לא, דילמה בעלייה, אולי מדובר פה בזנב של הבהמה, ויותר את הכבד ושתי הכליות, שזה החלקים של האימורים שעולים על המזבח, ודאי שהם אסורים לצאת מהעזרה. מה שאומרים שהקודשים קלים נאכלים בכל ירושלים, זה כמובן הבשר שנאכל לכל אדם.
אבל החלק שמקריבים על המזבח אסור לו לצאת מהעזרה. וברגע שהבהמה פרקסה ויצאה, היא יצאה ביחד עם הכליות, ביחד עם יותרת הכבד, עם הזנב. אז ברגע שיצא החלק של האמורים, זה פוסל את כל הקורבן. זה פוסל את הקורבן מכיוון שזה נפסל ביוצא. עכשיו הגמרא מביאה שאלה בנוגע לעניין שלמדנו, על העניין של השחיטה בצפון והמסתעף. בא מן היבואה דשמואל משמואל. האביו של שמואל, שמואל, אחד מגדולי חכמי הגמרא, אבא שלו שאל אותו שאלה כזאת. היא בפנים ורגליה בחוץ, מה הוא? עכשיו, מה קורה אם הבהמה נמצאת בתוך העזרה, רק הרגל שלה נמצא מחוץ לעזרה. עכשיו, לגבי המקרה הזה כבר למדנו, שבשעת קבלת הדם, צריך לפני קבלת הדם לחתוך את הרגל עד לעצם. ככה למדנו שזה הלכה אם שחטו את הקורבן בצורה כזאת. אז מה באמת השאלה של אבוה דשמואל? הוא לא שואל האם היא קשרה או פסולה. הוא רק שואל האם לכתחילה מותר לשחוט בהמה של קורבן כשהרגל נמצאת מחוץ לעזרה. השאלה היא, האם מותר לכתחילה פשוט לחתוך את הרגל של הבהמה עד לעצם, וככה לשחוט אותה כשהרגל שלה נמצאת, לא בשעת שחיטה, אלא בשעת קבלה. בשעת קבלת הדם, האם אפשר לחתוך את הבשר עד העצם, וככה לקבל את הדם, או לא, או שלכתחילה לא לעשות דבר כזה. אמר לי, ענה לו שמואל, כתיב והביאום להשם. הקורבן צריך להביא אותו להשם. אז לכתחילה, כשאתה מביא קורבן לעזרה, אל תשאיר את הקורבן מחוץ, אפילו רגל אחד מחוץ לעזרה, אלא והביאום, כל הבהמה צריכה להיות להשם בתוך העזרה. עד שתהיה כולה לפנים. מצוין, אז אם כן, אבא של שמואל שאל שאלה את שמואל, האם לכתחילה אפשר לשחוט בהמה כשרגל שלה נמצא מחוץ לעזרה? אמר לו שמואל, אם הרגל שלה אחת בחוץ, קורבן זה כבר לא יכול להיות דבר כזה. עכשיו, אבוה דשמואל בא ללמד את שמואל הלכות, והוא עשה את זה בצורה של שאלה ותשובה, ויש פה סדרה של ארבע שאלות ותשובות, ששתיהם למעשה מדברים, שכל ארבעתם מדברים, מה קורה כש... או המקריב או הקורבן נמצאים באוויר של העזרה. נראה אחד אחד. שאלה ראשונה. תלה ושחט. הכהן, או אפילו הזר, תלה את הבהמה באוויר של העזרה, וככה הוא שחט את הבהמה. מהו? כתוב הרי שצריך לשחוט את הבהמה, בוא נגיד בצפון העזרה, אם זה קודשי קודשים, או בכל העזרה, אם זה קודשים קלים. השאלה אם באוויר זה נקרא בעזרה או לא. אמר לי, לדעתי, אמר שמואל, כשרה. השחיטה הזאת תהיה כשרה. אמר לי, השתבשת, היה לך טעות. למה? בעינן שחיטה ושחט אותו, כתוב, את הקורבן, על ירח המזבח ולקה. זה צריך להיות ממש על ירח, על צפון המזבח. זה מדובר פה על קודשים קלים, מדברים פה באמת על קודשי קודשים. אמרנו שבקודשים קלים זה מדובר בכל העזרה, אבל זה בעזרת השם נגיע בהמשך. הסדרה של ארבע שאלות שאנחנו מדברים עליהן עכשיו, מדברים רק על קודשי קודשים. אז אם כן, זה צריך להיות בצפון העזרה, בצפון המזבח. אומר לו אבוה דשמואל, אותם קורבנות שצריכים להיות על ירח המזבח בצד צפון, חייבים להיות על קרקע העזרה, ולא באוויר. ולכן באמת השחיטה תהיה פסולה. טוב, עכשיו הבנתי, החכמתי. תשאל שאלה נוספת, אומר שמואל. אז שאל אבוה דשמואל שאלה שנייה. נתלה ושחט, מהו? הכהן עכשיו נמצא באוויר, והוא רוצה לשחוט קורבן שנמצא בצפון המזבח. האם זה כשר או לא? אמר לי, פסולה. עכשיו לימדת אותי אבא, שצריכים שהשחיטה תהיה על ירח המזבח, על הקרקע של צפון המזבח. אז אם כן, גם הכהן לכאורה צריך להיות בצפון המזבח, על הקרקע. אמר לי, השתבשת, יש לך טעות. למה יש לי טעות? אתה אמרת את זה. אמר לו, לא זה מה שאמרתי. אני דיברתי איתך על הבהמה, לא דיברתי איתך על הכהן, או על זה שמקריב את הקורבן. שחיטה על ירח, רק השחיטה צריכה להיות על ירח, ולא שוחט על ירח, ושחט אותו על ירח המזבח, כתוב. את הקורבן, הוא צריך להיות בצפון המזבח. אבל לא השוחט. טוב, בסדר, החכמתי. עוד שאלה. נתלה וקיבל מהו. שאל אבוה דשמואל את שמואל, מה קורה אם הכהן
עמד באוויר של העזרה, והוא קיבל את הדם. האם זה כשר או לא? אמר לי, כשרה. כן, זה יהיה כשר. למה אתה לימדת אותי? שרק הקורבן צריך להיות בצפון העזרה, אבל המקריב לא, אז גם מקבלת הדם אותו דבר. הכהן לא חייב לעמוד על הקרקע של העזרה. אמר לי, השתבשת. גם פה יש לך טעות. לא, מה עכשיו? אמר לי, למה? אין דרך שירות בכך. נראה לך מכובד ככה לעמוד באוויר ולעשות קבלת אדם? רגע, למה שחיטה כן אפשר לעמוד באוויר ולשחוט את הקורבן? כיוון ששחיטה זה לא נקרא שירות, זה גם אפשר על ידי זר. קבלה אבל צריך דווקא כהן. וכהנים הם משרתים, צריך שתהיה דרך שירות. טוב, שאלה רביעית. תלה וקיבל מהו? מהי ההלכה אם הוא מעמיד את הקורבן באוויר ועושה קבלת אדם? כשר או פסול? אמר לי, פסולה. אתה אמרת לו, אין דרך שירות בכך, נכון? אמר לי, השתבשת, יש לך טעות. למה? שחיטה על ירך ולא קבלה על ירך. כל מה שצריך שהקורבן יעמוד על ירך המזבח, על הקרקע של העזרה, זה דווקא בשחיטה. כתוב ושחט אותו על ירך המזבח, לא וקיבל את דמו על ירך המזבח. קבלה, כן אפשר לתלות את הקורבן באוויר. תוך כדי עכשיו שאנחנו לומדים, אני נזכר שיש תוספות שאומר, אם אני זוכר נכון, זה בירובין דף מ"ג. שם התוספות כותב דבר פלא על אבוה דשמואל, בדיוק על אבוה דשמואל. כותב שאבוה דשמואל היה יכול להגיד שם ולעוף באוויר. נו, אבוה דשמואל שואל את הבן שלו 4 שאלות. האם הכהן יכול לעמוד באוויר ולשחוט? האם אפשר להעמיד את הבהמה באוויר ולשחוט? יכול להיות שהתכוון להגיד, תשמע, יש לי פה פתרון. לעשות בבית המקדש שתי קומות אולי, תשמע, ברגע שיש כל כך הרבה כהנים, אולי פשוט כל הכהן יגיד שם ויעמוד באוויר וככה ישחוט את הקורבן, או שגם יעמיד את הבהמה באוויר. ואז באמת, כל דבר, לפי גופו של עניין, יש דברים שאפשר לעשות אותם כשנמצאים באוויר, ויש עבודות שאי אפשר לעשות כשנמצאים באוויר. אבל לכל פנים, באמת אפשר להגיד שאיך באמת הכהן יעמוד באוויר? איך אפשר לעמוד באוויר? אבל על אבוה דשמואל, כזה שאלה זה לא שאלה, כי הוא יכל לעשות שם קודש, אחד משמות הקדושים של בורא עולם, וככה לעמוד באוויר. טוב, אז אם ככה, היה לנו פה סדרה של 4 שאלות. היה לנו פה סדרה של 4 שאלות. מה קורה כשתולים את הקורבן באוויר ושוחטים אותו? מה קורה כשהכהן נתלה באוויר ושוחט? מה קורה כשהכהן נתלה באוויר ומקבל? מה קורה כשהוא תולה את הקורבן ומקבל? היה לנו פה 4 שאלות שאבוה דשמואל נתן לכל אחד מהם את הדעה שלו. עכשיו הגמרא מביאה ואומרת, אמר אביי, לדעתי, וכל מה שאמרת, אני מסכים איתך חוץ מדבר אחד. הרי אמרנו שכל מה שדיבר אבוה דשמואל עד עכשיו זה היה רק בקודשים, בקודשי, כל מה שדיבר עד עכשיו הכל היה בקודשי קודשים. אז אומר אביי, אני מסכים איתך בהכל חוץ מדבר אחד. אמר אביי, בקודשי קודשים כולן פסולות חוץ מנתלה. כל המקרים שבן אדם נמצא באוויר, שהכהן נמצא באוויר, בכל המקרים זה יהיה פסול, חוץ מנתלה ושחט. כשנתלה ושחט, כשהכהן נתלה באוויר ושחט, אז אני מסכים איתך שזה יהיה כשר. אני מסכים איתך שזה יהיה כשר. למה? כי זה לא צריך הרי להיות שהכהן יהיה על ירך המזבח, אלא רק הקורבן צריך להיות על ירך המזבח. אני גם מסכים איתך בשאר הדברים, אבל דבר אחד אני לא מסכים איתך. לגבי מה שאמרת, שהקבלת הדם, קבלת הדם, אפשר לעשות כשהבהמה נמצאת באוויר, זה אני לא מסכים איתך. למה? כי הרי את הקבלת הדם צריך לעשות שהבהמה נמצאת בצפון. ואוויר צפון לא נקרא צפון. צריך להיות על הקרקע של העזרה. אז במקרה הזה, אני סובר שזה גם כן יהיה פסול. גם נתלה וקיבל. מה תגיד, רק השחיטה צריכה להיות על ירך המזבח? לא, גם הקבלה צריכה להיות הרי הקבלה חייבים לקבל את הדם בצפון העזרה. אי אפשר לקבל את הדם בדרום העזרה. זה חייב להיות בצפון. ואם זה באוויר, זה לא נקרא בצפון. ככה סובר אביי. עכשיו, לגבי קודשים קלים, בכלל לא היה התייחסות של אבוה דשמואל. אבל הוא, אביי מתייחס גם לקודשים קלים. בקודשים קלים, כולן כשרות, כל המקרים
של שהוא נתלה באוויר או שהוא תלה את הקורבן באוויר, בכל המקרים העבודה תהיה כשרה, חוץ ממקרה אחד, בר מן נתלה וקיבל. חוץ ממקרה הזה שהכהן עמד באוויר וקיבל את הדם, אז זה יהיה פסול, כי זה לא דרך שירות בכך, בזה כולם מסכימים, אין דרך שירות בכך, לא שייך שהכהן יעמוד באוויר ויקבל את הדם. אמר רבא, רבא בא וחולק על הבעיה, כי רבא למעשה סובר בדיוק כמו אבוה דשמואל. מה ישנה תלה וקיבל בקודשים קלים דקשרה? למה אם כן, בקודשים קלים אתה כן מסכים שאם הוא עמד באוויר וקיבל, אתה אומר שהקבלה תהיה קשרה. למה? דאוויר פנים כפנים דמי? מכיוון שמציאות הוא קיבל את הדם של הקודשים קלים בתוך העזרה, מה זה משנה אם זה באוויר, אבל זה נקרא בפנים. אז אם כן, גם לגבי הצפון, אז מה אם זה באוויר? תכלס, הוא עשה את זה בצפון. דאוויר פנים בקודשי קודשים נמי, אוויר צפון כצפון דמי. אז מה אם הוא נמצא באוויר, אבל אם זה בצד צפון של העזרה, אז זה נקרא שהיה קבלת הדם בצפון, וזה קשר. אלא אמר רבא, רבא בא והולך עם דעתו של אבוה דשמואל, רק שאבוה דשמואל דיבר רק על קודשי קודשים, הוא בא להוסיף גם את הדעה בקודשים קלים. בין בקודשי קודשים, בין בקודשים קלים, כשרות, בר מן נתלה ושחט בקודשי קודשים. זאת אומרת, כל המקרים בקודשים, בין בקודשי קודשים, בין בקודשים קלים, בכל המקרים שאו הכהן או הקורבן נתלו באוויר, תמיד זה יהיה כשר, חוץ משתי דברים בקודשי קודשים, חוץ משתי דברים בקודשי קודשים ודבר אחד בקודשים קלים. בר מן תלה ושחט בקודשי קודשים. בקודשי קודשים, אם הוא העמיד את הבהמה באוויר ושחט אותה, אז זה יהיה פסול, כי זה לא על ירך המזבח, הוא לא נמצא בצפון על הרצפה בצפון העזרה, שזה רק בקודשי קודשים, ונתלה וקיבל בין בקודשי קודשים, בין בקודשים קלים. כשהכהן תלה את עצמו באוויר וקיבל את הדם, בזה, בין אם זה קודשי קודשים ובין אם זה קודשים קלים, הקבלה תהיה פסולה, כי זה לא דרך שירות בכך. דרך אגב, בעניין הזה של אדם נתלה, הכהן נתלה באוויר ומקבל, כולם מסכימים שלא משנים לקודשי קודשים או קודשים קלים, זה בכל מקרה יהיה פסול. גם אותו דבר לגבי שהוא תלה את הקורבן באוויר בקודשים קלים, זה גם כן כולם מסכימים שזה יהיה כשר, אם הוא תלה את הקורבן באוויר. אם הכהן בעצמו נתלה באוויר בזמן שהוא שחט, אז גם כן בזה יסבור רבא שזה יהיה כשר גם אם הוא תלה את עצמו באוויר ושחט. אבל זה דווקא כמובן בקודשים קלים, אבל קודשי קודשים זה יהיה פסול, מכיוון שהכהן חייב להיות על צפון העזרה, הוא צריך להיות בצפון, הוא צריך כאילו להיות בקרקע של הצפון, כי באוויר זה לא נקרא צפון. באמיני רבי ירמיה מרבי זרע, שאלה כזאת, הוא בפנים וציציתו בחוץ, הכהן נמצא כולו בפנים העזרה, מדובר פה כמובן בקודשי קודשים שצריך לשחוט, בקודשי קודשים שצריך לשחוט בצפון העזרה, וקודשים קלים שצריך לשחוט בכל העזרה. מדובר שהכהן נמצא, הוא כולו נמצא במקום איפה שהוא צריך להיות, אבל ציציתו נמצאת בחוץ. השיער שלו נמצא או מחוץ לצפון או מחוץ לעזרה. האם זה נחשב שהוא בפנים או שזה לא נחשב שהוא בפנים? אמר לי לב אמרת והביאום להשם עד שתבוא כולה לפנים? וכי לא כתוב על הקורבן והביאום להשם שכל הקורבן צריך להיות בתוך העזרה אם זה קודשים קלים? אז אם כן, גם לגבי הכהן, הכנה מבבואם אל אוהל מועד עד שיבוא כולו לאוהל מועד. אותו דבר גם הכהן, כתוב שהוא צריך לבוא לתוך אוהל מועד, אז הוא צריך כולו להיות בתוך אוהל מועד, ואם השיער שלו נמצא בחוץ, אז העבודה שלו תהיה פסולה. וכמובן גם לגבי צפון, לכאורה צריך שהוא יהיה לגמרי בצפון. שיכול להיות שאפשר לחלק לגבי הצפון, כי הפסוק הזה בבואם אל אוהל מועד מדבר על הקודשים קלים שצריכים להיות בעזרה. אבל על כל פנים, לגבי הקודשים קלים שצריכים להיות בעזרה, ודאי שאם שערו של הכהן נמצא מחוץ לעזרה, השחיטה תהיה פסולה. המשנה הבאה מדברת
על זריקת הדם. איכן היו זורקים את הדם? היו זורקים על המזבח. עכשיו, המזבח, זה תלוי איפה. אפשר לזרוק בכל מקום. אז תלוי גם איזה קורבן. יש קורבנות שצריך לזרוק בכל הארבע קרנות של המזבח. יש כאלה שצריך לזרוק בשתיים, שתיים, ארבע. יש כאלה שמספיק זריקה אחת. מה יקרה אם זרקו את הדם? לא במקום הנכון. על זה המשנה מדברת. נתנו על גבי הכבש. מה קורה אם זרקו את הדם על הדרך שמובילה מהקרקע של העזרה אל הגובה של המזבח? זה היה מין רמפה כזאת, הכבש. הוא זרק את הדם על גבי הכבש. או שלא כנגד היסוד. הרי המזבח עמד על כזה מדרגה. זאת אומרת, המזבח היה לא כולו ישר מלמטה ללמעלה, אלא היה כמו מדרגות כאלה. למטה היה גובה של המה ואז הוא היה נכנס. זה נקרא יסוד. אחר כך הוא היה עולה עוד כמה עמות והיה נכנס, ששם זה היו הכהנים עוברים, כשהם היו צריכים לעבור בסובב, זה נקרא סובב, והיה עוד כמה עמות שזה עלה, שזה כבר היה הגובה של המזבח, מקום הקרנות. היסוד זה ממש הבליטה הכי למטה במזבח. עכשיו, זה לא היה מסביב כל המזבח, היסוד הזה, זה היה רק בצד המערבי והצפוני. בצד הדרומי והמזרחי זה רק יצא עמה אחת. בצדדים. וזריקת הדם חייבים לזרוק דווקא במקום שיש יסוד. אי אפשר לזרוק במקום שאין יסוד. מה קורה אם זרקו את הדם במקום שאין שם יסוד? דהיינו בצד המזרחי או הדרומי. אז זה אותו הלכה כמו שנראה בהמשך. או נתן את הנתנים למטה למעלה ואת הנתנים למעלה למטה. המזבח היה מתחלק לשתי חלקים. באמצע המזבח היה כזה מין חוט אדום, חגורה אדומה, שזה היה נקרא חוט הסקרה. זה היה חוט הסקרה, חוט אדום, בדיוק באמצע המזבח. רוב הקורבנות היו צריכים לזרוק את הדם מתחת לחוט הסקרה. חטאת ועולת העוף, זרקו את הדם מעל חוט הסקרה. מה קורה אם זרקו את הדם של החטאת למטה, או את הדם של השלמים למעלה? את הנתנים, ואת הנתנים בפנים, בחוץ, הרי רוב הקורבנות היו זורקים את הדם על המזבח החיצון, המזבח הגדול שנמצא בחצר, בעזרה של, בית המקדש. אבל היה גם בתוך ההיכל, היה שם מזבח הזהב, מזבח הקטורת, היו כאלה קורבנות שנקראים חטאות הפנימיות, שהיו מכניסים את הדם לתוך ההיכל, ומזים מהדם כנגד הפרוכת ועל המזבח הזהב, היו גם שתי קורבנות, שזה פר וסעיר של יום הכיפורים, שהיו מזים מהדם גם בתוך קודש הקודשים. אז זה נקרא אדמים שצריכים להיכנס לבפנים. את הנתנים בפנים, הוא לקח מהדם והזה על המזבח החיצון, הזה בחוץ, ואת הנתנים בחוץ, הוא לקח דם של קורבנות שצריכים לזרוק את הדמם בחוץ, במזבח החיצון, הוא הכניס את זה לבפנים וזרק את הדם על המזבח הפנימי, על מזבח הזהב. את הנתנים בחוץ, בפנים, וכל המקרים האלה פסול, הגמרא תסביר מה בדיוק הכוונה פה פסול, ואין בו קראת, את זה בדפים הבאים נראה מה החידוש שאין קראת אם אוכלים את הבשר של הקורבן שזרקו את דמו בכל המקומות הלא נכונים על גבי המזבח. אומרת הגמרא, אמר שמואל, מה שהמשנה אמרה שכשזורקים את הדם במקום הלא נכון על המזבח זה יהיה פסול, הכוונה בשר, הבשר אסור לאכול אותו. כמו שכתוב בפסוק, ודם זבחיך יישפך, ורק אחר כך כתוב והבשר תאכל. רק אם היה זריקת הדם כמו שצריך, אפשר לאכול מהבשר של הקורבן. אבל במקרה שזריקת הדם לא היה במקום הנכון על המזבח, אז אי אפשר לאכול את הבשר של הקורבן. אבל בעלים נתכפרו, מכיוון שהיה זריקת הדם בפועל על המזבח, הבעלים נתכפרו, כמו שהפסוק אומר, מה איתם? אמר קרא, ואני נתתיו לכם על המזבח לחפר. ברגע ששמת את הדם על המזבח, זה כבר מחפר. לא משנה אם זה בצפון, בדרום, במזרח, במערב, קרנות, יסוד, לא משנה איפה. ברגע שהדם נשפך על המזבח, הוא כבר התכפר לו, והקורבן שלו עלה לרצון. כיוון שהגיע אדם למזבח, נתכפרו בעלים. שואלת הגמרא, יחי בשר נמי? הרי אם אתה אומר ש... ברגע שהאדם נשפך על המזבח, לא משנה איפה, אז הקורבן כבר התכפר, אז למה אי אפשר לאכול את הבשר? ותרץ את הגמרא, הבשר לא. הבשר לא יהיה ראוי לאכילה. למה? כי כתוב בפסוק, הפסוק אומר לגבי הריצוי, שעצם זה ששמו את זה למזבח, זה בסדר, זה בסדר, לא משנה איפה. הפסוק שמה אומר, אמר קרא לחפר.
ואני נתתיו לכם על המזבח לכפר. הדבר היחיד שעוזר שאדם נשפח על המזבח ולא משנה איפה, זה רק לגבי הכפרה שהקורבן יתכפר. אבל לכפרה נתתיו ולא לדבר אחר. ככה, סובר שמואל, שמה שכתוב לנו במשנה, שכשזורקים את הדם במקום הלא נכון על המזבח, זריקת הדם הזאת קשרה לגבי כפרה והקורבן כיפר על מה שהוא צריך לכפר. אלמה כסבר שמואל, אלמה כסבר, רואים ששמואל סובר, שלא במקומו, כמקומו דמי, שכשזורקים את הדם על המזבח, אפילו לא במקומו איפה שהיו צריכים לזרוק, זה מחפר כאילו שזרקו את הדם במקומו. תנן, יש לי שאלה ממשנה. תנן בעידך פרקין. משנה בתחילת הפרק השלישי אומרת את המשנה הבאה. למעשה הדוגמאות הם אותם הדוגמאות של המשנה שלנו, שזרקו את הדם במקום הלא נכון, ההסבר הוא אותו הסבר. נתנו על הכבש שלא כנגד על הכבש שלא כנגד היסוד, נתן את הניתנים למטה למעלה, ואת הניתנים למעלה למטה, ואת הניתנים בפנים בחוץ, ואת הניתנים בחוץ בפנים. בקיצור, הוא זרק את הדם במקום הלא נכון, כל אחד מההסברים מה שהסברנו במשנה. אז מה היה ההלכה? אומרת המשנה, רגע, שחטו את הקורבן והלכו וקיבלו את הדם וזרקו את הדם במקום הלא נכון. רגע, אבל הדם עדיין מקלח, הבהמה עדיין יוצא לדם ממקום השחיטה, רוץ מהר, תביא כלי, תקבל מהר את הדם שעדיין זורם, כי הרי חייבים דווקא את דם הנפש, דם, יש הרי שלוש סוגי דמים כששוחטים בהמה. יש את הדם המינורי, החלש, כשגם אם עושים שריטה או איזה חטא, יצא קצת דם, זה נקרא דם אור, אי אפשר לעשות קבלת הדם עם כזה דם. יש אחר כך את הזרם החזק, זה נקרא דם הנפש, עם זה עושים זריקת הדם. אחר כך יש דם תמצית, שזה איך אומרים, אחרי הזרימה קצת נשפח, עוד קצת דם, לאט לאט ככה, זה גם כן פסול לזריקת הדם. עכשיו, אומרים הכהנים, ראית מה הוא עשה? הוא זרק את הדם במקום הלא נכון. רגע, אבל עדיין אדם מקלח, רוץ מהר, מראי, זריזים, כהנים זריזים, רוץ מהר, תיקח מהדם שנשאר ותזרוק עכשיו על המזבח במקום הנכון. ככה אומרת המשנה שצריך לעשות. אם יש דם הנפש, עדיין אדם מקלח, הדם של הנפש, אז תרוץ מהר, יחזור הכשר ויקבל. תחזור מהר, כהן כשר, ותקבל את הדם, תעשה זריקה במקום הנכון. רגע, שמואל לא אמר גם זריקה במקום הלא נכון מרצה את הקורבן, אז למה צריך עוד פעם לעשות זריקת הדם? למה צריך עכשיו לחזור לקחת את מהדם שמקלח? הוא עדיין מקלח, אבל מה חשוב לך כל כך לעשות זריקת הדם עכשיו? הרי הזריקה הקודמת הייתה בסדר לגבי הכפרה. וישראל כדתך שלא במקומו כמקומו, אם באמת, כמו שאתה אומר, שכשזורקים את הדם, אפילו לא במקומו, זה נחשב כאילו שזרקו את הדם במקומו, אז למה לי יחזור הקשר ויקבל? למה באמת צריך שוב פעם שהכשר ילך ויקח מהדם שעדיין זורם, דם הנפש, ויעשה זריקת הדם שוב? וחיתם על להתיר בשר באכילה? שמואל לא אמר שהזריקה הזאת הייתה לגמרי בסדר. הוא רק אמר שהקורבן כיפר, אבל הבשר אי אפשר לאכול. אז רוץ מהר תיקח מהדם כדי שתזרוק עכשיו את הדם, ואז הבשר יהיה מותר באכילה גם. זה גם לא יכול להיות. מעיקה זריקה דלא מחפרת ושאר יהיה בשר באכילה? מה הזריקה הזאת? הזריקה השנייה תעשה, רק תתיר את הבשר לאכילה, היא לא תחפר. הרי אין כזה מושג זריקה שלא מחפרת, אבל היא מתירה את הבשר לאכילה. לא קיים מושג כזה. אז אין מה לעשות עם הזריקת הדם, אין מה לזרוק את הדם שוב עם הבהמה כבר, עם הקורבן הזה כבר כיפר. אלא מזה שאתה רואה שכן זורקים שוב פעם את הדם, סימן שהקורבן לא כיפר. אז כשאל שמואל שאמר שכשזורקים את הדם במקום הלא נכון על המזבח, אז הקורבן הזה כיפר. אומרת הגמרא, באמת הקורבן לא כיפר, אתה צודק, אבל לא בגלל שזרקו את זה לא במקום הנכון על המזבח. הידיעה, ויקשר החנמי, אם באמת כהן כשר היה זורק את הדם, רק לא במקום הנכון על המזבח, אז באמת לא היו צריכים עוד פעם לזרוק דם. אלא, אחה במאי עסקינן, דיהווי פסול. פה מדובר שכהן תמה הוא זה שזרק את הדם על המזבח. ולכן, הזריקה שלו לא הייתה בסדר. ובשביל זה עכשיו לוקחים שוב פעם מהדם, וזורקים פעם שנייה. שואלת הגמרא, ולעבד דחוי, אם הזריקת הדם הייתה על ידי כהן טמא, אז הקורבן כבר נדחה. אחרי שעשו זריקת הדם והזריקה הייתה פסולה, כל הקורבן כבר פסול. כי הרי ברגע שיש פה זריקה,
מכיוון שאתה אומר שזורקים את הדם שלא במקומו, זה נחשב שזרקו את הדם במקומו. ועכשיו זרקו את הדם במקום הטוב. מי זרק את הדם? כהן פסול. אז זה זריקה פסולה. זה נחשב שפסול זרק את הדם במקומו. ואם כן, כל אדם נהיה דחוי, ככה מסביר רש"י. ברגע שאתה בא ואתה זורק את הדם במקום הנכון, אז אם כן יוצא שהזריקה הזאת הייתה במקום הטוב, על ידי כהן פסול, כהן תמה. אז כל האדם נפסל, כי הרי יש כלל שברגע שאדם נזרק בפסול, כל הקורבן פסול. אז מה יעזור שאתה עכשיו תקבל שוב פעם את הדם ותזרוק על המזבח? אומרת הגמרא, מאיפה הראיה באמת שכשזורקים את הדם בפסול, כשפסול זורק את הדם הזה נחשב לגמרי פסול ואי אפשר לזרוק דם פעם שנייה על ידי כשר. לתנן, המשנה אומרת, וכולן, כל אלה שפסולים, כמו זר, אישה, כל שפסולים לקבל את הדם, אפילו כהנת, פסולים לקבל את הדם, אם הם קיבלו, חוץ לזמנו וחוץ למקומו, בשעת הקבלה הם חשבו מחשבה של מחשבת חוץ לזמנו, דיינו חשבו, אני מקבל עכשיו את הדם וזורק עכשיו את הדם, לשם זה שיוכלו את הקורבן לא בזמן שצריך לאכול את הקורבן. אם יש קורבן שלמים שצריך לאכול אותו ליומיים, אז בשעת הקבלה, אז הזר שקיבל את הדם, מה אתה בכלל מקבל את הדם? אתה הרי זר. כהן יכול לקבל בדרך כלל את הדם, אבל מציאות, הזר קיבל את הדם, והוא חושב בשעת הקבלה, הדם הזה של הקורבן שאני עכשיו, הדם שאני לוקח של הקורבן, את הבשר של הקורבן יאכלו ביום השלישי. דיינו מחוץ לזמנו. זה נקרא מחשבה שפוסלת. אותו דבר אם הוא חושב חוץ למקומו, הוא אומר שיאכלו את הבשר, אם זה בשר שצריך לאכול בירושלים, מחוץ לירושלים. מחשבה פסולה. אז אם זר עשה קבלה ובשעת הקבלה הוא חשב מחשבה פסולה, אז זו אומרת המשנה, אם יש דם הנפש, אם אדם עדיין מקלח, יחזור הכשר ויקבל. שמהר ילך כהן כשר ויעשה קבלת הדם ויזרוק על המזבח. לומדים מפה, קיבלו אין, זרקו לא. פה מדובר שהזר רק קיבל את הדם, הוא עדיין לא זרק. לכן יכול עכשיו, בגלל שהוא חשב מחשבה פסולה, אומרת, אתה יודע מה חשבתי עכשיו? חשבתי שהקורבן הזה הולכים לזרוק, הולכים לאכול אותו, חוץ לזמנו, חוץ למקום, אומר, מה, ככה חשבת? מהר הולך כהן אחר, מקבל את הדם, ועושה זריקת הדם בקשרות. אבל מה קורה עם הכהן, מה קורה עם הזר כבר זרק את הדם על המזבח? כבר לא יועיל שכשר ילך עכשיו ויקבל, אלא כבר זה נהיה דחוי. אז רואה מכאן שכשפסול עושה זריקה בפסול, אז כל הדם נהיה פסול כבר, כל הקורבן נהיה פסול. זה לא יעזור שיעשו שוב פעם זריקת הדם, כי פה אם היה זריקה לכאורה, כן היה אפשר שהזר יחשוב מחשבה פסולה ויפסול את כל הקורבן. רק בגלל שהוא חשב בשעת הקבלה והוא עדיין לא זרק את הדם, רק בגלל זה אפשר שכהן אחר עכשיו ילך ייקח דם חדש מדם הנפש ויעשה זריקת הדם. אומרת הגמרא, מה הייתה? מה לאו משום דאב ודחוי? וכי זה לא, מה הסיבה? לא בגלל שזה כבר נחשב דחוי? כשהזר זרק את הדם עם מחשבה פסולה, ואם ככה הוא פסל לגמרי את כל הקורבן, אז אם כן גם כאן במקרה שאנחנו מדברים עליו, שזרקו, תמה, זרק את הדם על המזבח, לא במקום הנכון, לכאורה גם פה נגיד שהקורבן יהיה דחוי, ולא יועיל יותר שמישהו אחר ילך עכשיו ויקבל את הדם, את דם הנפש עדיין זורם. אומרת הגמרא, לא, משום דפסיל במחשבה. הסיבה למה אם היה זריקת הדם על ידי זר אחרי שהוא חשב מחשבה פסולה, אז לא יועיל יותר לקבל דם חדש מהדם שעדיין מקלח, מכיוון שהקורבן כבר פסול, זה לא בגלל שזרקו את הדם על ידי, זה לא בגלל שזרקו את הדם על ידי פסול, אלא הסיבה היא בגלל שהוא חשב מחשבת פסול, הוא חשב שהולכים לאכול את הבשר חוץ לזמנו, חוץ למקומו, לכן זה פוסל. אבל אם באמת היו זורקים את הדם לא במקום הנכון על המזבח, זה לא יפסול. אם אפילו כן במקום הנכון, אם זה נזרק על ידי פסול, זה לא פוסל את כל הקורבן, אלא אפשר מהר ללכת לקחת דם חדש על ידי כשר ולזרוק את הדם. פה הסיבה שאי אפשר לעשות את זה, זה מכיוון שהפסול גם חשב מחשבת פסול. לכן זה פסל ודחה את כל הקורבן. שואלת הגמרא, אי האחי קבלה נמי. אם אתה אומר שמחשבה שפסול חושב, זה באמת נותן פסול לכל הקורבן ודוחה אותו, אז למה רק אם הוא חשב ככה והוא גם זרק את הדם,
רק אז אתה אומר שהקורבן דחוי, ומה קורה אם הוא חשב מחשבה פסולה והוא רק עשה קבלת אדם? אז אפשר מהר שכשר ילך ויעשה קבלת אדם מחדש? למה שזה יועיל? הרי הפסול חשב מחשבה פסולה והוא כבר דחה את כל הקורבן. אומרת הגמרא, ועוד, מפס למחשבה? מה שאתה אומר שכשפסול חושב מחשבה פסולה וכי זה באמת נותן תוקף לקורבן, הרי בשביל לחשוב מחשבה פסולה שתפסול את הקורבן, צריך שזה שעושה את קבלת אדם או את זריקת אדם יהיה כהן כשר. רק אז מועיל אם הוא חושב מחשבה פסולה, אבל אם הוא כולו פסול, זה לא עוזר מה שהוא חושב. המחשבה שלו בכלל לא פונקציה. עצם זה שהוא פסול, אין בכלל את השדר, הוא לא יכול לחשוב כלום בשביל לפסול את הקורבן, כי עצם זה שהוא פסול, המעשה של הקבלה פה כאילו לא קיים. הוא לא עשה קבלה בכלל, אז כל שכן שמחשבת פסול לא תפסול. כי ברגע שהוא פסול, אז הקבלה שהוא עשה זה כמו, אפשר לקרוא לזה אולי מעשה קוף. אין פה בעצם קבלה באמת. אם היה פה קבלה, היה מועיל מחשבת פסול. אבל ברגע שזה סך הכל אחד שלא ראוי לעשות קבלה, אין פה קבלה בעצם. אז אם כן, לא יועיל גם המחשבה הפסולה. כשכהן, כשר, עושה קבלת אדם, והוא חושב מחשבת פסול, אז זה פוסל את הקורבן. אבל כאן, אין קבלה, אז כהן אחר יכול לעשות מהר עכשיו קבלה. כן, ואמר רבה, אין מחשבה מועלת, כשחושבים מחשבת פסול, המחשבה לא פוסלת, אלא עם שלוש תנאים. דווקא במי שראוי לעבודה, אלא במי שראוי לעבודה, דיינו בכהן כשר, הוא יכול לחשוב מחשבת פסול, ובדבר הראוי לעבודה, דווקא עם כזה סוג קורבן או כזה סוג מנחה שאפשר להקריב אותו קורבן, כמו כל הבהמות וכל המנחות חוץ ממנחת שעורים, שבדרך כלל לא מביאים אף פעם מנחה משעורים, רק ביום ראשון של חול המועד פסח, כשעושים תנופת העומר, מביאים מנחה משעורים, ועושים תנופת העומר. כשעושים את התנופת העומר, לא עוזר אם הכהן שמניף את העומר חושב מחשבת פסול, זה לא פוסל את העומר. למה? כי זה לא דבר שראוי לעבודה. זה לא סוג של דבר שעושים איתו קורבנות בדרך כלל. מה עוד? ובמקום הראוי לעבודה. מה קורה אם המקום ראוי לעבודה, שכל בית המקדש ראוי לעבודה, אז אפשר לחשוב מחשבת פסול. אבל אם המזבח, נאמר, נשבר אחד מהקרנות של המזבח, ועכשיו אי אפשר להקריב שם קורבנות, אז גם אם הכהן חשב מחשבת פסול, הקורבן לא יהיה פסול. אחר כך כשיתקנו את המזבח, יהיה אפשר להקריב את הקורבן, לזרוק את הדם ולהמשיך את העבודה. כי בשביל לחשוב מחשבת פסול, צריך שהכהן יהיה עכשיו במצב כזה שהוא יכול להקריב. הוא צריך להיות כהן שראוי להקריב, צריך שהקורבן הזה יהיה ראוי להקרבה לעבודה, וצריך שבית המקדש יהיה בזמן שראוי להקריב בו קורבנות. אבל כאן ברגע שהכהן פסול, מה עוזר שהוא חשב מחשבת פסול בקבלה? הרי הקורבן ודאי לא יהיה דחוי. אלא אומרת הגמרא, לא תימא זרקו. לא. אל תגיד שמה שכתוב שאם קיבל פסול, רק אז צריך להביא דם חדש ולעשות זריקת הדם. אבל אם זרקו, זה לא יועיל להביא דם חדש ולעשות זריקת הדם, מכיוון שזה כבר פסול. זה לא יהיה פסול. כל זמן שפסול לעבודה עושה קבלת הדם או זריקת הדם, זה לא נחשב לא קבלה ולא זריקה, וזה ודאי לא דוחה את הקורבן, ואתה יכול ללכת אחר כך כהן כשר ולקבל את הדם, וזה נחשב כאילו רק פעם ראשונה עשו פה בכלל קבלה, כי מה שהוא עשה בכלל לא נחשב עשייה. ומה כן? על מה כתוב, למה כתוב דווקא שאם הפסול קיבל את הדם, רק אז צריך שמישהו אחר ילך עכשיו, אפשר שכהן אחר עכשיו ילך ויקבל את הדם? זה בא למעט שאם הפסול שחט את הקורבן והוא חשב מחשבה פסולה, אז אי אפשר שכהן ילך עכשיו ויעשה קבלת הדם כהן כשר. כי מכיוון שזר ופסול, אחד שהוא פסול לכהונה, הוא שוחט את הקורבן, השחיטה שלו תהיה כשרה. אז לגבי זה הוא ראוי. מכיוון שהוא ראוי לשחיטה, המחשבה שלו כן פוסלת. אבל מכיוון שהוא היה ראוי והוא חשב מחשבה פסולה, אז כבר לא יועיל עכשיו שכהן ילך ויקבל את הדם, כי כל הקורבן הזה נדחה. מכיוון שהשחיטה נעשתה על ידי מישהו שיכול לשחוט, אפילו שהוא זר, אבל שחיטה הרי כשרה על ידי זר. אז ברגע שהוא חשב מחשבה פסולה, הוא באמת פסל את הקורבן. שואלת הגמרא רגע, מהי כמה שמלן, דפסלה מחשבה? מה, אתה רוצה להגיד לי חידוש שבשעת שחיטה אפילו זר, אם הוא חושב מחשבה פסולה זה פוסל את הקורבן? תנינה, זה כתוב מפורש באותה משנה. לפי כך, אין פוסלין במחשבה. הרי כתוב שהם בשחיטה, מכיוון שהיא שחיטה כשרה בזר, אז לכן כשזר עושה שחיטה, אם הוא חושב מחשבה פסולה הוא פוסל, אז מה אם כן צריך להגיד את זה לגבי שזר או פסול קיבל את הדם,
אז צריך, אפשר שמישהו אחר ילך ויקבל את הדם מחדש אם הפסול חשב מחשבה פסולה. מה זה בא להגיד? ששחיטה לא יועיל אחר כך שכשר יעשה עוד פעם קבלת הדם? אם השחיטה הייתה פסולה? שמה? בגלל שהזר יש לו את הסמכות, אם לקרוא לזה ככה, לחשוב מחשבה פסולה בשעת השחיטה? נו, הרי זה כבר למדנו, שבגלל שהזר או פסולי כהונה יכולים לשחוט, אז המחשבה שלהם באמת פוסלת. אומרת הגמרא, כמה שמלן, ומקבלה ואילך לא פס למחשבה. החידוש כאן הוא לא זה שבשעת השחיטה, אם הפסול חושב מחשבה פסולה בשעת השחיטה, אז המחשבה שלו מועילה מכיוון שהוא ראוי לשחיטה, אז לא זה החידוש, כי זה באמת אנחנו רואים בהמשך המשנה, אלא החידוש הוא שבשאר העבודות, בקבלת אדם, בהולכת אדם ובזריקת אדם, מכיוון שזה לא קשר על ידי פסול כהונה, אז לא יועיל גם המחשבה של אותו פסול כהונה אם הוא עושה את העבודה הזאת. למה? מה היא תמה? כדרבה. הסיבה היא בגלל באמת מה שאמרנו, את החידוש של רבה, שהוא אומר שמי שלא ראוי לעשות קבלה, הוא גם לא יכול לפסול את הקורבן על ידי זה שהוא חושב מחשבה פסולה בשעת הקבלה. ואותו דבר לגבי גם עבודת הולכה וזריקה, מי שלא ראוי להולכה וזריקה, הוא לא יכול לפסול את הקורבן אם הוא חושב מחשבה פסולה בשעת העבודה, והקורבן יהיה כשר. עד כאן דף חף וו.